נתקעתם אלפי קילומטרים מהבית בלי כסף או חפצים. מצב כזה יגרום להרבה אנשים לקלל את מצבם הנורא ולהתייאש. אבל עבור זינו מקפריסין זה הפך ליסוד עבודת חייו ומורשתו. הוא היה סוחר עשיר שאיבד הכל כשספינתו נטרפה באתונה בסביבות 300 לפני הספירה. היה לו זמן פנוי, אז הוא נכנס לחנות ספרים. קרא על סוקרטס והחל להסתקרן, והמשיך לחפש וללמוד עם הפילוסופים הידועים של העיר. כשזינו התחיל ללמד סטודנטים משלו, הוא המציא את הפילוסופיה שידועה כסטואיות, שמסריה על מעלות, סובלנות ושליטה עצמית השפיעו על דורות של הוגים ומנהיגים. השם סטואיות הגיע מסטואה פויקילה, האכסדרה הפומבית המקושטת בה זינו ומאמיניו התאספו לדיונים. היום אנחנו משתמשים במילה סטואי כדי לתאר אדם הנשאר רגוע תחת לחץ ונמנע מרגשות קיצוניים. אך למרות שזה חלק חשוב מסטואיות, הפילוסופיה המקורית אינה רק גישה לחיים. הסטואים האמינו שהכל סביבנו פועל לפי רשת סבוכה של סיבה ותוצאה, היוצרת מבנה רציונלי של היקום, לא הם קראו לוגוס. למרות שלא תמיד אנו שולטים על האירועים שמשפיעים עלינו, אנחנו יכולים לשלוט על הדרך בה אנו מתייחסים לדברים. במקום לדמיין חברה אידיאלית, הסטואים מנסים להתמודד עם העולם כפי שהוא, ולקדם שיפור עצמי באמצעות 4 מעלות עיקריות. חוכמה פרקטית, היכולת להתמודד עם מצבים מורכבים באמצעות היגיון והתנהלות רגועה המתבססת על מידע. איפוק, התנהלות מתוך ריסון ומתינות בכל תחומי החיים. צדק, התייחסות לאחרים בהוגנות גם אם הם יתנהגו באופן לא יאה. ואומץ, לא רק בנסיבות יוצאות דופן, אלא התמודדות מול אתגרי היומיום בבהירות ויושרה. כפי שכתב סנקה, אחד הסטואים הרומאים המפורסמים, לפעמים אפילו לחיות זו פעולה של אומץ. אבל בעוד סטואיות מתמקדת בשיפור עצמי, היא לא פילוסופיה הממוקדת בעצמי. בזמן בו חוקים רומאיים החשיבו עבדים כרכוש, סנקה קרא לטפל בהם באנושיות, והדגיש שכולנו חולקים את אותה אנושיות בסיסית. סטואיזם גם לא מעודד פסיביות. הרעיון הוא שרק אנשים שטיפחו מידות טובות ושליטה עצמית בעצמם, יכולים ליצור שינוי חיובי באחרים. אחד הכותבים הסטואים המפורסמים היה אחד השליטים הרומים הגדולים. במשך שלטונו בין 19 השנים, סטואיות נתנה למרקוס אורליוס את הנחישות להוביל את האימפריה בשתי מלחמות משמעותיות, בעוד הוא מתמודד עם האובדן של רבים מילדיו. מאות מאוחר יותר, יומניו של מרקוס ינחו וינחמו את נלסון מנדלה במהלך 27 שנות כליאתו בתקופת מאבקו לשוויון גזעי בדרום אפריקה. אחרי שחרורו וניצחונו, מנדלה דחף לשלום ופיוס, באמונה שלמרות שחוסר השוויון של העבר לא ניתן לשינוי, האנשים שלו יוכלו להתמודד איתו בהווה ולפעול לבניית עתיד טוב וצודק יותר. סטואיות הייתה אסכולה אקטיבית בפילוסופיה במשך מספר מאות ביוון ורומא. כמוסד פורמלי היא נעלמה, אבל השפעתה המשיכה עד ימינו. התיאולוגים הנוצריים, כמו תומאס אקווינס, העריצו ואימצו את התמקדותה במעלות הטובות. ויש הקבלה בין האטרקסיה, או שלוות הנפש, לקונספט הבודהיסטי של נירוונה. איש סטואי עם השפעה גדולה במיוחד היה הפילוסוף אפיקטטוס, אשר כתב שסבל נובע לא מהאירועים בחיינו, אלא מהשיפוט שלנו אותם. משפט זה הדהד בחוזקה בפסיכולוגיה המודרנית ובתנועות העזרה העצמית. לדוגמה, טיפול התנהגותי רגשי רציונלי מתמקד בשינוי עמדות המכשילות את העצמי שאנשים יוצרים בנוגע לנסיבות חייהם. יש גם את גישת הלוגותרפיה של ויקטור פרנקל. הלוגותרפיה מושפעת מתקופת שהותו של פרנקל כאסיר במחנה ריכוז ומבוססת על העיקרון הסטואי שאנחנו יכולים לרתום את כוח הרצון שלנו כדי למלא את חיינו משמעות אפילו בנסיבות החשוכות ביותר.
מוכנים להמשיך ללמוד? צפו בסרטונים האלה כדי לאתגר את מה שאתם חושבים שאתם יודעים, או כדי ללמוד עוד על מה שאתם לא יודעים. הרשמו והמשיכו לספק את הסקרנות שלכם.